עניין אחר עכשיו, האיטלקים אמרו לא להצעת הרפורמה של ראש ממשלתם מתאו רנצי. 60% הצביעו נגד השינויים שהציע בחוקה. עכשיו נאמר שלום לעומר גנדלר באולפן שלנו בירושלים, מומחה לכלכלת האיחוד האירופי, האוניברסיטה העברית. אז הופתעת מהתוצאות? פחות מההפתעה של התוצאה עצמה, אבל אנחנו מבינים שהמשברים האלה הולכים ללוות את אירופה עוד הרבה זמן. זאת אומרת, זה לא משבר ראשון, לא שני ואפילו לא חמישי בשנים האחרונות. וכנראה שזה מה שאירופה הביאה לעצמה מעט 2008, שהיא בעצם לא פתרה את המשבר הכלכלי. זאת אומרת, היא לא ניצלה את המשבר כדרך לפתור את כל הבעיות שהיו בה. בעצם השנים האחרונות היינו חוץ מאת המשבר שהיה בבריטניה עם משאל העם כדי לצאת מהאיחוד האירופי. היינו את המשבר ביוון, שכבר די שכחנו ממנו, אבל בעצם הוא לא נפתר עד היום. רק לפני כמה חודשים היה משבר שפחות צבר עניין ותודעה בישראל, אבל היה משבר בבלגיה על אישור הסכם הסחר בין הקנדים לבין האירופאים, הסכם שעבדו עליו כמעט 7 שנים, וביום האחרון פתאום מחוז קטן בבלגיה ולוניה הודיע שהוא לא מאשר את ההסכם, אחרי שכל המדינות כבר אישרו אותו, כולל בלגיה עצמה, ונכנסנו לעוד משבר אחר, ובעצם האיטלקים זה רק עוד אחד מהמשברים שמובילים את אירופה בשנים האחרונות. אז בוא נשאר לעוד דקה אחת באיטליה. מה מהות ההצעה של רנצי בעצם, השינוי שהוא רצה להעביר בחוקה? בעצם מה שקרה באיטליה זה ניסיון לפתור תופעה, נקרא משבר, אבל זו תופעה מתמשכת של כמעט מאז מלחמת העולם הראשונה, לשנות החוקה האיטלקית, כי איטליה היא מדינה מאוד לא יציבה פוליטית. מאז מלחמת העולם השנייה היו לו כבר מעל 60 ממשלות, שזה בקנה מידה עולמי, זה שיא שאי אפשר בכלל לדמיין מדינה יציבה שיכולה לתפקד ככה. אז בעצם מה שרנצי ניסה לעשות, והוא התחיל את זה הרבה לפני בכלל משאל העם בבריטניה, הוא כבר כמה שנים מדבר על זה, הוא לא ידע שהמשאל העם ייפול דווקא בסיטואציה הזאת וביום הזה שבו זה קורה. והמטרה הייתה בעצם לקחת את המצב האיטלקי שבו יש עוד משהו מאוד מעניין, יש בעצם באיטליה שתי בתי פרלמנט, בעצם שתי כנסות, ששתיהן עם חובות וזכויות וסמכויות זהות לחלוטין, זה לא כמו נגיד המצב האמריקאי שיש סנאט ובית נבחרים שיש להם מעמד שונה, אלא מעמד זהה לחלוטין, וכדי להעביר חוק צריך גם להעביר אותו כאן, גם להעביר אותו בבית השני, אחר כך שהבית השני יתקן אותו מהבית הראשון, בעצם צורה שהיא מאוד קשה לשליטה, ולכן רנצי רצה לשנות את כל החוקה האיטלקית, בעצם את הסנאט מאוד להחליש, לבטל חלק גדול מהסמכויות שלו, להפוך אותו למשהו יותר חוקתי מבחינת מישהו שמפרש את החוקה ולא יותר מזה, גם להקטין את כמות החברים שיש בו, ואז לשלוט בצורה טובה יותר. ומה שקרה שבמקום שהמשאל יהיה על הנושא הזה, שדווקא זה נושא שרוב האיטלקים תמכו בו, זה הפך להיות משאל על נושא היציבות בכלל באירופה והיציבות בכלל בכלכלה האיטלקית. ובעצם כל מי ששונא את הממשלה הנוכחית וכל מי שהמצב לא טוב לו, יצא בעצם כנגד משאל העם. ואז גם הימין וגם השמאל הקיצוני וגם הימין הקיצוני, ובעצם כמעט כולם חוץ למפלגה של רנצי, פעלו להצביע בעצם נגד המשאל. ועכשיו החשש הוא שזה באמת ייקח את איטליה, שממילא הכלכלה שלה, איך נאמר את זה, קצת רעועה, ייקח אותה למטה, ויחד איתה אולי תסחוב גם את האיחוד האירופי. צריך להזכיר שהכלכלה באיטליה היא בין החזקות באיחוד. נכון, זאת אומרת, בעצם שוב, איטליה, יש בעצם פה שתי סוגיות. הראשונה, אם ניקח בכלל את כל אירופה, אז אנחנו, אם נסתכל בעצם על השנים האחרונות, אנחנו רואים, האיחוד האירופי נמצא במצב של צמיחה, ומסתכלים על הנתונים, אומרים, כן, האבטלה היא 7-8%, היא לא כמו בארצות הברית, היא טיפה יותר גבוהה, אבל היא מצב יחסית יציב. אבל זה בעצם תעתוע, זה סוג של שקר, כי זה בעצם מה שקורה שבריטניה וגרמניה, שתי הכלכלות הכי חזקות באיחוד האירופי, ששם יש אחוזי אבטלה מאוד נמוכים של 5% או 6%, ותוצר שהוא די גבוה, בעצם מושכות הסטטיסטיקה לכיוון שלהם, הכיוון החיובי. אבל אם מסתכלים על המדינות עצמן, כמו איטליה, כמו ספרד, כמו יוון, מגלים תמונה אחרת לחלוטין. איטליה יש כרגע מספר דו-ספרתי של אבטלה, 11-12%. התוצר של איטליה היום הוא זהה לתוצר לנפש שהיה בשנת 99. זאת אומרת שבעצם את שני העשורים האחרונים היא איבדה כדרך לצמוח ולשפר את רווחתה. אותו דבר קורה גם בספרד, שם יש מספרים אפילו יותר גבוהים של 20% אבטלה, מספרים שהם בכל השוואה בינלאומית גבוהים מאוד לעולם המערבי. וזה המשבר שמוביל גם את איטליה וגם את אירופה. עכשיו, באיטליה צריך לראות מה יקרה בעצם ביום שאחרי. כי כרגע עומדים באיטליה לשאלה מה יקרה היום. אז כנראה שהנשיא כרגע יטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על מישהו אחר מהמפלגה של רנצי, אבל בינתיים על הקרבים מתחמים כל מיני מפלגות אחרות, שהמרכזית שבהם, שהיא מתי דומה לתנועות אחרות שקורות היום באירופה, יותר פופוליסטיות, הפעם זו תנועה דווקא מהצד השמאלי של המפה, 5 הכוכבים, שהיא גם תנועה מצד אחד פופוליסטית, אבל מצד שני יש לה סמנים מאוד שמאליים של כלכלה, כלכלה יותר ריכוזית,
מדברים שם על דמוקרטיה ישירה, דרך האינטרנט וכל מיני דברים מהסגנון הזה. אבל גם מצד שני, היא אנטי-מאגרים. זאת אומרת שזה סוג של מפלגת שמאל מאוד מוזרה. גם מצד אחד היא אנטי-מאגרים, היא בחזרה לסוג של אומנות איטלקית, היא גם מאוד בעד הכנסייה האיטלקית ונגד מי שאינו קתולי. ומצד שני, היא כן רוצה כלכלה ריכוזית ודברים מהסוג הזה. וזה משבר שכמו שהוא נמצא באיטליה, הוא נמצא בעצם בכל אירופה. אנחנו רואים בצרפת שיש בחירות בקרוב, ולראשונה בעצם יהיו שני מועמדים מהימין, שאחד מהם יהיה בעצם הנשיא הבא של צרפת, דבר שהצרפתים לא מכירים. ובעצם כל אירופה נמצאת במצב של אי-ודאות ואי ידיעה מה קורה. גם בבריטניה, אם הזכרנו קודם, היה משאל עם, כביכול צריך לתת מהאיחוד האירופי. יש קו אחד שעובר בין הברקזיט להרבה מאוד החלטות שהתקבלו באיחוד באירופה והלאומנות שעולה. ואנחנו נאלצים לסיים בזה. תודה רבה לך, עומר גנדלר, ואני מניחה שהכל יתבהר בתקופה הקרובה. תודה, עומר.